הילודים, אומר התנא באבות, הילודים למות והמתים לחיות. קצת הפוך מההבנה שלנו, לנו נראה שמי שנולד מתחיל את החיים ומי שמת גמר את החיים. טעות, מתקן התנא. מי שנולד הולך למות ומי שמת הולך לחיות. הוא הפך פה את כל ה... אנחנו קוראים ולא שמים לב. הוא הפך פה את כל המיתוס. רבותיי, מי שנולד, הדרך שלו זה דרך כיוון אחד. לסיום. מאפר באת, מאפר תשוב. והנשמה תשוב אל אלוהים, אשר נתנה. היא באה לעולם הזה לסיבוב, העולם הזה פרוסדור בפני העולם הבא, התקן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לדרגלין. רוב ההשקעה של בני האדם היא בעולם הזה. בניינים, נדלן, סיפורים, מניות, אל תשאל. כל אחד מכין פה כאילו הולך להיות פה 4,000 שנה. וזה כל כך קצר, אתם יודעים. אני טוען ש... אני לא יודע למה מורידים את הכלים של, החמץ, זה מעלים את הכלים של פסח. לפי דעתי תשאיר אותם למטה, כי עוד שנייה זה חוזר. אני אפילו לא מבין למה מפרקים את הסוכה, כי גם זה חוזר עוד שנייה. ובקיצור, רבותיי, אתה עושה הבדלה, אתה עושה קידוש, אתה עושה קידוש, אתה עושה הבדלה, אתה עושה הבדלה, אתה עושה קידוש, אתה עושה סליחות, אתה בונה סוכה, אתה בונה סוכה, אתה הולך לפורים לקרוא מגילה, פורים מגילה, פסח, פסח, סליחות. בקיצור, זה טס כמו טיל. כמה פעמים אתם מפגשים עם מישהו ואתה אומר, תגיד, אבל כמה הבן שלך? כמה זמן עבר מהברית שלו? 5 שנים? וככה, עושה בר מצווה עכשיו. 13? תגיד, אתה רציני? כן, עכשיו. אדם להבל דמה, ימיו כצל עובר. מה זה? אדם דומה להבל. מה זה הבל? הקדוש ברוך הוא ברא בפה שלנו, בגוף שלנו, דברים מאוד מאוד מיוחדים. יש ספר, שבט מוסר, רבי אליהו הכהן, יענק שבענקים, והוא אומר, הקדוש ברוך הוא ברא באותו גוף, מים מלוכים שזה הדמעות, מים שרוכים זה הליכה, מים עבים זה באוזניים, ויש מים גם כן שיוצא דרך הזיעה. בקיצור, יש מים מתוקים, מים מלוכים, ואף אחד לא מתערבב בשני. בפה שלך יש רוח קרה, ויש רוח חמה. איזה יופי, ממש מזגן. פילי פלאות. אם אני אעמוד עכשיו מול השמשה בחורף, אני אעשה, מה יקרה? יהיו עדים. כמה זמן הם מחזיקים? כמה שניות וזה נעלם. אדם להבל דמה. אתה רואה את ההד הזה? נעלם. זה בערך החיים של האדם. אומר המדרש, אדם להבל דמה. אדם הראשון, כמה חי? 930 שנה. היה אמור לחיות 1,000. אבל הוא תרם מהחיים שלו 70 שנה למי? לדוד המלך. נשארו לו 930 שנה. למי הוא דומה? להבל. כמה זמן חי הבל? כמו הגימטריה שלו, 35 שנה. אדם להבל דמה 37 שנה, זה הזמן שלו. אדם הראשון שחי 930 דומה בדיוק להבל שחי 37. אין הבדל בין 930 ל-37, כי שניהם נגמרים בסוף. אתם מתארים לצלכם מתי תוחלת חיים של זמן של דור המבול, זמן של, של, של אדם הראשון? אדם בא אליך ממך, אני זוכר, לפני 250 שנה, אני זוכר לפני 500 שנה, צריך 700 שנה, 800 שנה. דור המבול לא כאב להם הראש. לא היה להם טיפולי שיניים. לא אורתודנט שישר להם את השיניים. רבותיי, הם היו כמו אריות, לא ידעו מה זה חולי, מה זה מחלה. שותלים, זורעים, אומרים חז"ל, פעם ב-70 שנה. כמה זמן אדם יש לו חופש היום? חופש גדול. שזה כבר מטורף. הם היה להם חופש 70 שנה, זורעים, 70 שנה הולכים לישון. יש לכם מושג, רבותיי, איזה צורת חיים הייתה להם? ואותה טובה שהשפיעה עליהם הקדוש ברוך הוא, אותה טובה מרדו בו. ככה גמרא במסכת סנהדרין. זאת אומרת, רבותיי, שבאמת התוחלת חיים שלנו היא מאוד קצרה. אדם להבל דמה ימיו כצל עובר. אומר המדרש, מה זה צל עובר? צל לא עובר? כל צל בסוף עובר. אומר המדרש, צל עובר, יש צל עומד ויש צל עובר. צל עומד זה צל עמוד וצל אילן. הוא עומד. אומר המדרש, הלוואי כצל אילן או כצל כותל שהם עומדים, אלא כצל ציפור הפורח שהוא גם צל וגם עובר. הבנתם רבותיי? צ'יק צ'אק, והאדם לא נמצא. ואנחנו מתכננים תכנונים ובונים בניינים, ואני ויעשה ויבנה ויקנה. רגע, עצור שנייה.
אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אתם יודעים, הסטטיסטיקה אומרת שפעם בן אדם היה לוקח משכנתה בערך בגיל 25 שנה, בגיל 25 ל-25 שנה. זאת אומרת, בגיל 50 הוא גומר את המשכנתה שלו, להשתבח שמו לעד. היום בן אדם, הסטטיסטיקה אומרת, לוקח משכנתה בגיל 35 ל-65 שנה. בא לך חבר שלך, אומר לך, אחי, תגיד מברוק. מברוק, סיימתי את המשכנתה. סיימת גם את החיים, יא מהבול. על מה? כל החיים אנחנו עובדים, אני שואל. על כמה אבנים, בלוקים, ועזבו לאחרים חילם? על מה אני משקיע את חיי? מה מטרת בואי לזה העולם? מישהו פעם שאל את שאלת המילניום הזה? יש אנשים בעולם חוקרים חיפושיות, חוקרים זיקיות, חוקרים דגים, חוקרים ברווזים. חוקרים מה יש על הירח, אפילו שם הם הגיעו. מה יש בכוכב צדק ומה במאדים? יש חיים או אין חיים? אח שלי, עצור שלי, עד שם הגעת פה, בדקת פעם. מה אני עושה פה? מי הביא אותי לפה? למה הוא הביא אותי לפה? הוא הביא אותי לפה למה? אני מת בסוף? מה המטרה של כל הסיפור הזה? ובכל החיים האלה בלבולים, צרות, איסורים, חולי, זקנה, מה צריך את כל זה? ספר לי. אתה מאמין בבורא עולם, אתה יודע שהוא ברא אותך. מה? חס ושלום, החוכמה העליונה, חס ושלום, עשתה משהו לא נכון, לא תקני. אני במקומו, במקום הבורא התברך, אם זה העולם, לא הייתי בורא אותו. אני מאמין שכל אחד מכם לא היה עושה את זה. זה החיים? כמה צרות, כמה איסורים, כמה בלגן, תגידו לי אתם. בעלי חיים חיים הרבה יותר טוב מאיתנו. הרבה יותר טוב. אין שכל, אין דאגות. אתם יודעים מה הדבר הכי נורא שיש בחיים שלנו? דאגות. מישהו פעם ראה כלב עושה ככה? מה יהיה? ראיתם פעם חתול שעושה? אני לא ראיתי. הם אוכלים, שותים, יושנים. ראיתם פעם חתול לוקח משכנתה? חתול מטפל בילדים שלו, לוקח מטפלת, הולך לקבל אישור מהעירייה איפה לגור. מעניין אותו, תגידו לי אתם, הוא מטפל בבנים, בנכדים, בבנות, יש לו אישה, קיבל הוצאה מהבית. יש כל כך הרבה חתולות ברחוב, כולם מבחינתו פוטנציאל, אין אף אחד מדלג עליה. הוא לא צריך יותר מדי אישורים. הוא חי, הוא נושם, הוא אוכל, הוא שותה, היום עשו עמדות לחתולים. עמדות לכלבים שיהיה להם מה לאכול, עמדות לחתולים. הם אוכלים יותר טוב ממך, אל תדאג. נשאר היום במחילה בעקבותכם, בהשפעה אוכל, הם אוכלים יופי. הם מסודרים היטב. ראיתם פעם נמלה שצריכה ללכת אישור מהעירייה לקבל בשביל לבנות בית? שתי דקות יש להם בית. מה כל כך טוב בלהיות אדם? מישהו פעם ראה חתול שיושב שבעה על אמא שלו? מצדו שגם אבא שלו ימות. אין להם שום קשר. רבותיי, אין להם את כל המשפחולוגיה הזאת, כל כאב ראש הזה ואת כל הצער הזה, אין. לא מעניין יותר מדי. כמה זמנים החתולה מטפלת בגור שלה? 3 חודשים, ובאי להתראות אצל החיים שלה. כמה בעלי חיים מטפלים בילדים שלהם? כמה אנחנו מבולבלים וטרודים, והיצור הכי, הכי, הכי חסר אונים שנולד בעולם זה האדם. כל בעל חיים תראו אחרי שהוא נולד, כמה דקות הוא הולך. ילד נולד? מזל טוב, אח שלי. Welcome to the club. אתה הולך לישון בלילה עם מוואלי, אח שלי. הוא בוכה, יש לו גזי, הוא מוציא שיניים, הוא יוציא לך את המעיים. חכה, לאט לאט. תחליף לו טיטול, תקנה לו טיטולים, תקנה לו מגבונים, תקנה לו בגדים, תשלם למטפלת, תשלם למשפחתון, תשלם לפה, קח אותו לגן. תלך להצפת הורים, הוא שבר, הוא הרס, קוראים לך מה מנהל, הרווחה התערבה. וואו, עד שהוא גודל, מוציא לך את הנשמה. לך תחתן אותו. לא תתחתן כבר. לא, אבא, לא זה. מה איתה? לא בזו בחר השם. האם זאת? לא בזו בחר השם. מה איתה? אבא, זאת יש לה אף, השם ירחב, איזה אף. וזאת יש, האוזניים שלו כמו מתקה. וזאת יש, זה שלה כמו ליבה. וכל אחד הוא מוצא משהו. ועד שהוא כבר מתחתן, הוציא לאבא את המעיים, והוא עוזר לו להתחתן. ויש כאלה אחרי שבועיים, אחרי שהוא מתחתן, אבא, לא נראה לי שזה זו. מה? אתם מבינים, רבותיי, באיזה אנחנו נמצאים? פחד, פחד. תדאג לעצמך, תדאג לאשתך, תדאג לילדיך, תדאג לנכדים. וואו, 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 וואו. ואני עומד ושואל, ריבון העולמים, למה? אתם יודעים, יש רש"י. במסכת, בספר בראשית, בהתחלה. שם כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם באיזה יום? האדם נברא ביום שישי. הוא נברא האחרון למעשה בראשית. למה? למה ברא את הקדוש ברוך הוא את האדם האחרון?
מה שאת אומרת, אתה חשוב. אומרים חזל שתי פירושים. פירוש אחד, למה נברא האחרון? כדי שאם יבוא להתגאות, אומרים לו, מה אתה מתגאה? יתוש כדמך. אפילו יתוש נולד לפניך. אז אל תתגאה. אתם יודעים שהגאווה זה אחד הדברים הכי נוראים של האדם, שמובילים אותו לחורבן הכי גדול שלו. לחורבן הכי גדול שיכול להיות. אדם שמרגיש אני ואפסי, אוי ואבוי רבותיי, לאן האדם הזה יכול לקחת את עצמו ואת העולם כולו? עם הגאווה שלו. אדם שיודע שאני יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, ואני נולדתי לעשות רצון השם, ורצון השם זה לאהוב כל יהודי באשר הוא יהודי, ומותר לשני לא לחשוב כמוני, ואני מסוגל לאהוב גם מישהו שלא חושב כמוני, ולא תמים דעים איתי, אני אוהב גם את האחר ואת השונה, אני יכול לקבל כל אדם, ומקבל כל אדם בסבר פנים יפות. כמה החיוך יקר היום? חייך. בוקר טוב. שכאלת אומר לו בוקר טוב, אתה מצטער שאמרת לו. יורס לך את כל היום, בוקר טוב. בוקר טוב. ואתה לא יורה בי. בוקר טוב, מה שלומך? איך אתה מרגיש? לא, תדון לך בזכות, לך תדע מה עובר עליו. אבל עוד פעם, רבותיי, אנחנו מצידנו נטבע מעצמנו, עזוב את האחר. אני, כל המלבין שיניו לחברו, גדול יותר ממשקה וחלב. שנאמר, חך לי לי עיניים מיין ולבן שיניים מחלב. כמה כיף לראות אדם מחייך אליך, אדם מדבר אליך, אדם מקשיב לך. לפעמים יש אנשים שהם לודניקים ואוהבים לדבר. זה הצורך שלו. זה הצורך שלו, תקשיב לו. זה חסד. אתם יודעים כמה אנשים אני לפעמים נתקל? וואו, כמה סבלנות צריך, כמה סבלנות. אבל זה המצווה, זה הצורך שלו. אחד צריך כסף, אחד צריך יחס. ויחס זה יותר מכסף. זה הרבה יותר מזה. ולכן רבותיי, אדם צריך לדעת שהמעלה שלנו זה שלא נתגאה. יתוש כדמך, אל תתגאה. זה פירוש אחד. פירוש שני, למה ברא הקדוש ברוך הוא את האדם האחרון? כי האדם הוא מאוד חשוב. מה הוא חשוב? אתה כל כך חשוב, אתה נזר הבריאה, אתה אמור לברא האחרון, כי אני רוצה להביא אותך לעולם מוכן. אני לא אביא אותך באמצע עבודות. לא בראתי את זה, תבוא למוכן. רגע, אז אני לא מבין רבותיי, שנייה. האדם חשוב או לא חשוב? צד אחד אתה אומר לי, יתוש כדמה, צד אחד אתה מאוד חשוב. חשוב או לא חשוב? לא יודע. בוא נראה לך עוד מקום קשה. להמשך. ממש, כמה פסוקים לאחר מכן, כתוב שמה, ויברך אותם אלוהים ויאמר להם, פרו ורבו ומילאו את הארץ ורדו בדגת הים ובעוף השמיים. אומר רש"י, ורדו בדגת הים, מה זה רדו? תשלטו, מלשון רודה, שולט. פירוש אחר אומר רש"י, ורדו, תרדו מתחת לדגי הים ובעלי החיים. אתם תהיו יותר גרועים מהם. לא הבנתי, האדם מעל בעלי החיים, הוא מעל היתוש או מתחת ליתוש. מי גדול יותר, האדם או בעל החיים? הדוב או האדם? הנמר או האדם? מי? תשובה היא אחת. רבותיי, ידעו לכם, אם אני מסתכל על החיים בעולם הזה, ללא תורה, ללא מצוות, ללא יראת שמיים, ללא נשמה נקרא לזה, ודאי שבעלי החיים עולים עלינו בהרבה. יש לך נחת בעולם הזה? יש שקט למישהו? מישהו יכול להגיד לי שיש לו שקט? כמה זמן אתה יכול לישון בלילה? אתה כבר רוצה לישון. 3, 4, 5, 6, 7 שעות. כמה? רבותיי, אתם יודעים כמה זמן יושן הדוב, הנחש, התנין והצפרדע? חצי שנה, חרוב, הם עושים לפני זה קריאת שמע עם כוונות הרשש, חצי שנה ישנים. הוא קם, הוא אומר, אני רעב. והם קמים לאכול. אין להם דאגות. דוב מפחד ממישהו? מה, עירייה תבוא לפנות אותו? איפה שהוא נכנס, יש לו בית, איפה שהוא הולך? אין לו מחויבויות על כלום, אין לו דאגות. אני שואל, מה כל כך טוב בלהיות אדם? לא הבנתי. אם אנחנו לא נעצור את המרוץ הזה המטורף, בלי מחשבה, לא נחשוב, לא נגיע לסיכומים. אמרתי לך, אנשים חוקרים הכל חוץ מאת עצמם. וזה הדבר הכי הביני שיכול להיות עלי אדמות. מי אני ומה שמי? הלו, אתה! מה אתה עושה פה? מה אתה חוקר לי יתושים ובפשפישים? מה איתך? מה איתנו? מה אנחנו עושים פה? מי הביא אותי לפה, ריבונו של עולם? מה התכלית? סתם לאכול, לישון, למות? בעלי חיים עושים את זה הרבה יותר טוב ממני. הם אוכלים טוב, הם יושנים טוב, הם נחים טוב. יש בעל חיים שקוראים לו עצלן. הוא יושן 23.5 שעות ביממה.
הוא יורד למטה, הוא אוכל קצת, הוא אומר, יואי, התעייפתי. הוא עולה לעץ, ונתן, רק יושין. מטורף! תגידו לי אתם, מה הקדוש ברוך הוא מראה לי בעולם? מה אני עושה פה, בעלי חיים? אני לא יודע, זה חי בהנאה משלו, וזה בהנאה משלו, ולכולם טוב, ואתה סובל כאן. אף אחד לא אמור לגדל ולדות, ולא לדאוג לאף דבר, ולא ללכת לעבודה, וזה הגמרא סוף מסכת קידושין. אמר רבי מאיר, מעולם לא ראיתי, לא ארי קייץ, קייץ זה אחד שעושה עיגולי תאנים, ולא שועל חנווני, אולי בסיפורים של הילדים שועל חנווני עובד במקולת, ומה אלו שלא נבראו אלא לשמשני, ככה אני שנבראתי לשמש את קוני על אחד כמה וכמה, אלא שהראותי את מעשיי וגיפחתי את פרנסתי. אבל רבותיי צריכים לדעת, חייב כל אחד מאיתנו להבין מה רוצים מאיתנו. היסוד הוא אחד. תדע לך באמת, האדם הוא מעל בעלי החיים או מתחת, זה תלוי. מי שבאמת משתמש רק בגוף, חי חיי גוף, יתוש כדמך. הרבה יותר טוב להיות יתוש או בעל חיים אחר מאשר להיות אדם. אבל, אם אתה תיקח את הנשמה ותשליט אותה על הגוף, תשליט את הרוח על החומר, ואתה תדע שמטרת העולם הזה היא לא העולם הזה. אף אחד לא מחל לו ליהנות. צריכים ליהנות. חזל אומרים שהאדם יתבע על מה שלא נהנה. תהנה, אבל תעשה את העיקר עיקר ואת התפל תפל. אבל לא לעשות מהעיקר תפל ומהתפל עיקר. מה אני עושה כאן בעולם הזה? באתי לסגל פה תורה, מצוות ומעשים טובים כדי לזכות לחיי העולם הבא. הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאתו בספרו מסילת ישרים. אומר, האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, אלא עבור מצבו בעולם הבא. מספרים, שועל אחד, היה הולך בדרך, היה רעב, אתם יודעים, אנשים תמיד אחרי שמישהו נפטר, שלא יהיה בו ולא יהיה צער ושוד ושבר בגבולנו, מחוץ אלינו. אבל השועל הזה היה רעב. שועל הזה היה רעב. ואנשים, אני אומר, אחרי הלוויה, תורה אנשים, מה זה עולם? עולם הזה לא שווה כלום, בחיית דינה, כזה חיים אלה, זה עולם זה, זה חיים זה, תראה את הבן אדם, פתאום נעלה, פתאום אלינו. שועל הזה, רבותיי, הולך בדרך והוא רעב. מרים עיניים למעלה ואומר, ריבונו של עולם, אתה הפותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. אתה זן ומפרנס לכל מקרני רמים, ואת בית זקנים. מה, אין לך אוכל בשביל שועל כמוני? מה הייתי, מה אני מחוץ למשבצת? תדאג לי. תרם יקראו ואני אהנה עוד מדברי ואני אשמע. עוד לא גמר דבר, הוא מתקדם, הוא רואה מולו כרם ענבים. מה זה ענבים? כל ענב כמו הפרסי, ככה. המשתבח שמו אל העד. שווה לדבר עם אלוקים. תראה איזה, מה זה מהירות. הוא מתקרב לכרם והוא רואה, יש כרם אבל הכל מגודר. איך אני אכנס? איך אני הולך להיכנס פנימה? וואו, זה קשה. אבל אם השם הביא אותי עד פה, בטוח שיש דרך. הוא מסתובב, מסתובב, הוא רואה פרצה, אבל עדיין, הפרצה קצת קטנה, הוא קצת שמן, בתחה, לא יעבור שמה. מה עשה? עשה צום שלושה ימים. שלושה ימים צם, ומסכן כבר בשירית כוחותיו, הוא מנסה לבדוק, ו... הוא עבר! תודה רבה, שעד רח. עברתי. והוא מגיע לכרם, ולא השיב ידו מבלע. רק אוכל, ענב אחרי ענב, בקצב רצחני. אוכל, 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 אוכל. פתאום הוא אומר לעצמו, בואי נה, אתה שועל, אתה פיקח שבחיות, אל תעשה טעות. עוד מעט יבוא בעל הבית, יקלוט אותך מה עשית לו בכרם. יפשוט לך את האור, יעשה ממך שטיח. תברח. תברח. תלך מפה בטרם עת. צא החוצה. טוב. הוא בא לצאת. הוא רואה שהוא לא עובר, הוא נהיה שמן, כי הוא אוכל הרבה. מה עושים עכשיו? איזה בעז. הוא הולך, נכנס מאחורי הקרמים, חסה את עצמו בהסבעה של עלים יבשים, שלא יראה אותו בעל הבית, יתפוס אותו. חכה שלושה ימים, עוד פעם מסכים להסתמק ורענו, יצא משארית כוחותה בחוצה, ויושב בחוץ, מחוץ לכרם, ועושה ככה. כרם, כרם, הבקיע עליך. מה אתה שווה? רעב נכנסתי, ורעב יצאתי, אז אתה לא שווה כלום. אלף טעם אתה נראה יפה. אתה לא שווה. היה שם עץ אקליפטוס גבוה, במרומי העץ יושב לו הורה ואומר לו, רע! רע! אומר לו, יש פה מישהו רע, זה לא הכרם, זה אתה.
עליך אומרים שועל פיקיע בחיות כזה אהבל לא ראיתי בחיים. למה? מה ראית בי לא טוב? תגיד. אני אגיד לך, צמת מצוין, נכנסת מעולה, למה אכלת טיפש? למה אכלת? אכלת, אז מה אני אוכל? לא נכנס, לא אוכל, אתה טיפש. אבל לא אמרתי שלא תאכל. תאכל בחוץ, כתוף, זרוק החוצה, כתוף, זרוק, כמה שאתה רוצה. צא החוצה, תאכל, לא תצטרך לצום עוד פעם. כמה אתה צודק. יש אנשים באים בתלונות על העולם הזה. למה, למה, אח שלי, כך, זרוק החוצה, כך, זרוק החוצה. תן חלק לשבעה וגם לשמונה, אומר שלמה המלך. שבעה זה העולם הזה, שמונה, שמה. תדאג לך לשם. אנשים דואגים לעולם הזה, מה איתך שם, אח שלי? אתם יודעים, פעם היה איזה אדמור אחד, היה גר באיזה בקתה, באמצע היער. עבר איזה אדם, איזה עגלון, עם העגלה שלו ביום חורף סגררי, שלג! והוא עם העגלה בשארית כוחותיו, מתקדם, מתקדם. באמצע הדרך נשבר לו אחד האופנים של העגלה, העגלה נפלה על הצד. והוא מסכן, זה הפרנסה שלו, אם הסוס עכשיו יעמוד בשלג, בקור הוא ימות, הוא חייב לנוע. הוא מסתכל כמו איזה אחוז תזזית, יש מישהו שיעזור לי, הוא רואה מרחוק אור. הוא רץ לבית וזה הבית של אותו צדיק. הלו, יש כאן מישהו, הלו. הרבי יוצא, אבל כן, רבי יהודי. כבוד הרב, מצוות עשה מדאורייתא, תעזור לי, פריקה את העיניים, יש פה מצוות עשה, הסוס שלי יכול למות, הרב, נפל לי הגלגל. בשמחה, אני בא. בא, עזר לו, פירקו, הרכיבו את הגלגל, סידרו, הכל בסדר. והוא עם הסוס והעגלה דוהר לכיוון הבית של הרב, ומביא את הרב חזרה לביתו. אמר לו, כבוד הרב, שאלה לי אליך. שאלה לי אליך, כבוד הרב. אמר לו, מה? תגיד לי. אני כל כך משקיע בעולם הזה. עובד מצאת החמה, צאת הנשמה. וואלה, אני אגיד לך את האמת, גם העולם הזה אין לי. לפחות, עולם הבא, יהיה לי רבי. אמר לו, הרב, תחילה. אמר לך, אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמר לו, הרב, תגיד לי, אתה מתפלל שלוש גדולות תפילות ביום, מניח תפילין? איפה כבוד הרב, איפה יש לי זמן? אין לי זמן. טוב, בשבת אתה הולך לבית הכנסת. אין לי זמן, אני עייף, יושן ממעמל השבוע. אתה לומד תורה, אין לי זמן. אמר לו, הרב, תגיד לי, מה לעולם הזה שאתה אומר שאתה משקיע מצאת החמה, צאת הנשמה, אין לך. עולם הבא שאתה לא משקיע בו בכלל, איך יהיה לך? תגידו לי אתם, אנשים חושבים שהעולם הבא זה... שכאלה, גן עדן שלהם זמן בכיס, הם עובדים על עודפי ייצוא. מה קרה לך, אני? בין העולם הבא. הלו, לקנות עולם הבא זה צריך להיות אותי ידרושון יום יום. בכל יום ויום יצרו של אדם מתגבר עליו. הוא מבקש לעמיתו. שנאמר צופר רשע לצדיק, הוא מבקש עמיתו. אדוני לא יעזבנו בידו, לא ירשיענו בישפטו. רבותיי, אם לא תתפלל השם שיציל אותך מאותו יצר, מאותו עורב, שהוא עומד בצד והוא מחכה, אין בעולם אלוף לבלבל את דעת האדם כמו יצר רע. שאלה גדולה לי עליכם, לא שאלה שלי, שאלה של הגאון מווילנה. היצר רע נקרא מלך זקן וכסיל. שואל הגאון מווילנה, כסיל? זה כסיל? תראה איזה חכם הוא, תראה איזה אנשים גדולים הוא הפיל. הוא הפיל את קורח, הוא הפיל את המרגלים, הוא הפיל את דתן ואווירה. הוא הפיל את דואג האדומי, הוא הפיל את אחיתופל, הוא הפיל את ירובעם בן נבט. גדולים וטובים מבין. אתם יודעים איזה ענקים הם היו, איך הפיל אותם? הוא חכם, מה אתה קורא לו כסיל? הוא בכלל לא כסיל. שאלה? תשובה. אומר הגר"א, התבלבלת, לא הבנת מה הפשט כסיל. הוא לא כסיל שהוא טיפש. כל אחד נקרא על שם המקצוע שלו, נגר קוראים נגר בגלל שהוא עובד בנגר של עץ. אינסטלטור כי עובד באינסטלציה, זגג כי עובד בזגוגיות. המלך זקן וכסיל, הוא כסיל, המלאכה שלו לעשות אותך, זה המקצוע שלו לעשות אותך כסיל, לעשות אותך מדרום. הבנת? לקחת לך את הראש. זה יצר הרע. הוא אלוף בלעשות את הבן אדם משוגע. היה אחד הגדולים, כדרו לו רבי בוני מפירשיסחה עליו השלום. הוא אמר ככה, כל החיים, תקשיבו טוב, האדם צריך לפחד פחד מוות מהיצר הרע, ולראות כאילו הוא עומד מעל, על, על גביו, מעל צוואר עם גרזן להוריד לו את הראש. ואם הוא לא מרגיש ככה, שעומד לו היצר עם גרזן מעל הראש, זאת אומרת שכבר מזמן הוא הוריד לו את הראש. שמעתם? אין לו ראש. זה אנשים רצים בלי ראש. ראיתם את הגנוב הצרצים בלי ראש? בלי ראש.
אין ראש. ראש זה לא זה. ראש זה מה שבפנים. יש לך מחשבה, יש לך פחד, אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבו ייפול ברעה. מי שלא פוחד מיצר הרע, ייפול. זעום השם ייפול שם. אדם צריך לדעת, יצר הרע מתגבר כל יום. אם אני לא אלמד מוסר, אם אני לא אתחזק בלימוד המוסר, בלימוד התורה, אם אין אתה עולה מעלה מעלה על כוחך, אתה יורד מטה, מטה. לא לשקר את עצמנו, אין מציאות של אדם עומד. אדם נקרא מהלך, הולך. מסנתי לך מהלכים בין העומדים האלה, מהלכים עומדים, אנשים הולכים. או שאתה הולך כלפי מעלה, או שאתה יורד כלפי מטה, אחד משניים. עסקת בתורה, עלית. עסקת במצוות, בתפילות, עלית. לא, אתה יורד. אין דרך אחרת. רבותיי, זה כללים ברורים. יצר הרע הוא אלוף העולם. הוא לא יושב בשקט. אתה ישן לו, אומר רבנו בחיי, והוא ער לך. הוא כל הזמן חושב עלינו ואנחנו שוכחים ממנו. הוא לרגע לא נח. הוא כל הזמן עושה חשבונות איך הוא הולך לצוד אותנו בחרמה. אני אספר לכם משל שאני פעם בניתי אותו, ותראו בסייעתא דשמיא כמה הוא אמיתי. אדם אחד הולך לים לדוג. הוא הולך לדוג, הוא הולך למזח. אז הוא בא, יש לו ביד בוס, שהבוס של החכה, ויש לו תרמוס קפה, שקית עם כמה עוגיות קינמון, קופסת מלבורו אדום בכיס, מצית, והבחור שלנו מגיע למזח. יש לו כיסא מתקפל, הוא פותח את הכיסא, מוזג לעצמו כוס קפה מהביל, שותה קפה עם עוגיות קינמון, נרגע לו, משליט להציט לו סיגריה, כמה עיגולים, והבן אדם בפנים. אבותיי, אבל החבר'ה למען שלנו, הוא לא דייג, הוא לא דייג חובבן, הוא דייג, הוא לא בא עם בצק. הוא הולך להוציא תולעים מהמזח, מתחת לאבנים. הוא הולך וחופר ומוציא תולעים, כל אחד מקבל מעריך, כאלה. הוא חותך אותם, הוא פותח את הבוס 5, 6, 7 מטר, חוט, ועל החוט תלוי משקולות, למעלה יושב לו המצוף אחר כבוד, ולמטה יש נעם קרסים. שלושה קרסים, הוא שם בכל אחד תולעת חיה. מחדוש את הפנימה. והוא זורק את החכה לתוך המים. זה נופל. והוא עוקב אחרי המצב. רגע שיש שקיעה, הוא יודע שיש די. בואו רגע נעזוב את מה שקורה פה, בואו ניכנס מתחת למים. בואו ניכנס לנשיונל ג'אוגרפיק. ניכנס למים. מה יש מתחת למים, רבותיי? דגים. והתולעת מתפללת 18 בתוך הקרס. והיא עושה ככה. בוא! בוא! בוא דג! חינם! חינם, בוא! אתם יודעים מה, באמת לוחש התולעת לדג שאת זה הוא לא שומע? אם תאכל אותי, זה ששלח אותי יאכל אותך. אבל את זה הוא לא כל כך שומע. שלמה המלך אומר, כי חינם מזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף, צדו לנפשותם. מה זה אומר? הרשת של הציידים שצדים עופות, הם שמים רשת עם מקל, למטה הם זורקים שם דורה, חיטה, שהציפורים יבואו לאכול. חינם מזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף, הציפורים אומרים, וואי, אוכל חינם. זה בחינם? אתם יודעים כמה זה עולה? זה לא עולה כסף, זה עולה בחיים שלהם. צדו לנפשותם. אתה משלם בחיים שלך על קצת אוכל. אתם יודעים, אנשים הולכים למרכזי קניות, חצי חינם, רבע חינם, כמעט חינם, חינם חינם. באים לחנות, מבצע. אתה יודע מה זה רשת עוד מבצע? מוכרים ביוקר, צוחקים עליך. מבצע. כך, אל תדאג, אנחנו נתקוף אותך מהכיוון השני. מבצע. אנשים היום קונים, בלי חשבון. רק ממלאים עגלות. אתה לא קונה מה שאתה צריך, אתה קונה מה שהעין שלך רוצה. צריך או לא צריך, תעשה חשבון. אוקיי. רבותיי, הדג הזה נמצא למטה, והקרסים עם התולעים, והם זזות. מגיע דג צעיר, עם קוצים, עגיל, מבסוט מהחיים, טס לכיוון התולעת. אח שלי, אוכל חינם. טס! פתאום, מי יוצר אותו? ספמנון גדול, שחור, עם זקן חרדי. ילד, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? אללה, כבר, נהיה פה מדינת הלכה. אללה, תחיה ותן לחיות, זוז, זוז. תקשיב טוב ילד, לאן אתה הולך לאכול? כן, הולך לאכול, יש לך בעיה? כן, יש לי בעיה. ואני אסביר לך גם מהי. תראה, אני בן למעלה מ-100 שנה. אני מכיר את הים הזה, כל כך טוב, כל נקי, כל שונית. אני הכרתי את ההורים שלך, אני הכרתי את הסבא והסבתא שלך, אני מכיר פה הכל.
ואני מכיר גם את התולעים האלה. אתה יודע, מעל התולעים יושבות על קרס. מעל הקרס יש חוט שאתה לא רואה אותו, שזה חוט שקוף כדי שלא תראה אותו. למעלה, מעל המים, יש עוד עולם. נו, נו, תמשיך, תמשיך, אתם הדתיים, הדמיונות שלכם, עוד עולם, נו, יאללה, יופי. מה יש למעלה? נו, נו, ספר, ספר. יש עוד עולם, שם יש עולם של יבשה, יש שם בני אדם עומדים על שתיים, יש שם פילים, יש שם קרנפים, יש שם ג'ירפות, יש שם זברות, יש שם לטאות, יש שם ויש שם, והבני אדם האלה יש להם מכוניות, יש להם מטוסים, ויש להם מסעיות, ויש להם טנקים, ותדע לך, הם שולטים בכל. אם אתה תבלע את התולעת, אתה תתפס בקרס, הוא יעלה אותך מעל המים, הוא יקלף לך את הקסקסים, הוא יפוצץ לך את הראש וישים אותך על המנגל. אתה הולך להיות על האש, אח שלי. יאללה, אתם הדדים, השטויות שלכם. מי לימד אתכם את השטויות האלה? אני לא מאמין בזה. אבא שלי אמר, אין המשך, אין כלום, יש פה וזהו. אמר, טיפש. תראה, אם אתה תתפס, אני לא אוכל לבוא לעזור לך. אל תעזור לי, חייב ותן לי חיות. יאללה, תן גז. דיברת? זוז. ילד, תקשיב לי, אני מזהיר אותך. זוז. והוא נותן גז לכיוון התולעת. והוא נותן בליעה. עכשיו הוא מושך, הוא מרגיש משהו מפריע לו. ההוא למעלה רואה המצוף שקע, טק, נותן מכה, וזה תופס לו אותו בפה. פתאום מרגיש, מושכים אותו למעלה. וואלה, נראה לי, הוא צדק הדוס הזה. הוא צדק הדוס הזה. פתאום הוא עולה למעלה, מים פה, אוויר פה. בן אדם על שתיים. עזרב אותי! מי יעזוב אותך, יא אהבל? התייבשתי פה בשמש, קיבלתי מכת שמש עד שבאת. וואלה, עד שיש לי די, אני אעזוב אותך? אתה חי בסרט. עזוב אותי! עזוב אותי! תופס אותו, מוציא לו את הקרס מהפה. אתה יודע מה הכי מצחיק? מי שפעם הלך לדוג, בדרך כלל כשאתה מוציא את הקרס, גם הפיתיון עדיין נשאר למעלה, אפילו לא הספיק לאכול האהבל שלנו. הוא לוקח אותו, מניח אותו בצד, לוקח מבוט, אבא! סבא! עכשיו גם סבתא לא תעזור לך. פוצץ לו את הראש, מגלח לו את הקסקסים, פותח את הבטן, מוציא את מה שיש לו בבטן, וזורק לים. מי אוכל את כל מה שיש לו בבטן? חברים שלו אוכלים את מה שהוא השאיר. והוא הלא מנגל. חם לי! אתה לא יודע להקשיב. רבותיי, זה ממש מזכיר לנו קצת את העולם הזה, לא? יצר הרע, רבותיי, שם לנו פיתיונות, הוא שם תולעים, הוא שם שרימפסים, הוא שם לנו כל מיני דברים יפים המושכים את העין, הוא אלוף העולם. אבל תדע לך, אח שלי, תדעי לך, אחותי, יש יום אחד שקוראים לו יום הדין. ביום הזה, רבותיי, היום אחר, היום שאחר, אני לא אוהב לספר דברים מפחידים, אף פעם לא. אבל אם אני אומר לכם משהו מפחיד, אני אגיד לכם רק את הפתיח שלו. ממש בקטנה. הגאון מווילנה. יש איגרת של הגאון מווילנה שהוא מדבר על האדם מזמן שהוא נפטר עד שמגיע לבית הקברות, לא עולם הבא. הוא אומר, אילו היה רשות לעין של האדם לראות בחיים חיותו את מלאכי החבלה המלווים למת מביתו ועד לקברו, היה מרוב פחד, תקשיבו טוב, בן אדם חי, מת 1,000,000 פעמים מחמת אותו פחד. 1,000,000, כמה זה? מיליון פעם. זאת אומרת, כמה מת, מיליון פעם, ספור מיליון, זהו. מה אתם אומרים? טוב, סיפורים של רבנים. סיפורים של רבנים? איי, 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 כמה זה נורא והיום, רבותיי, ואני אומר, עזבו את הצד, הקטע מהפחד. ככה לא חוזרים בתשובה. קחו את הקטע של העולם הבא. מה אדם יכול להשיג בכל מצווה? כמה אדם יכול להשיג בכל מצווה? כמה זה כל מילה של תורה בעולם הבא שווה? אח שלי, אתה יכול להגיע לשיעורי תורה יום-יום, בן פורת יוסף, בית כנסת כזה. באתי לפה לתפילה, כל כך התפעלתי, בן פורת יוסף, השם עליכם, יוסף השם עליכם ככם 1,000 פעמים. ואיך אתכם כאשר דיבר עליכם, איזה יופי. איזה יופי לראות את הדברים האלה בתוך הדור המפחיד הזה. הממשלה המזעזעת הזאת. האנשים האלה רודפי הבצע והשלמונים, שלא מעניין אותם לתושבים ומהאזרחים של המדינה, במאום, חוץ מכיסאם, לא מעניין אותם כלום. ואתה רואה, השתבח שמו לעד, הם אומרים פן ירבה, ורוח הקודש אומרת כן ירבה. כמה שירדפו יותר, יהיו עוד יותר בני עם ישראל יעסקו בתורה. אבל אנחנו צריכים לדעת, אנחנו נכיר, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזוב, הולכים לקבל תורה. אתם יודעים כמה הלב שלי נשרף, אני כבר יותר מ-30 שנה מתעסק עם נוער.
נוער ולא נוער, וצעירים ומבוגרים. כמה שיעורים, כמה ריצות, בלי סוף. אבותיי, אין לי רגע מנוחה, יום ולילה. כל שבת יש לי שיעור שעתיים, שעתיים שיעור, בשיעור הזה למעלה מ-300 איש כל שבת. אנשים באים ממרחקים, מקצה העיר, הורים היו פוגשים אותי, תגיד לי, מה עשית לבן שלי? מה אתה עושה להם שם? בן שלי היה חילוני, הוא הולך בשבת ברגל, בשמש, בגשם, מה אתה עושה להם? אמרתי לו, יש לנו, לחרדים, סמים של גוש כתיף. אני שם להם, וזה קשר. אתה מביא להם סמים? אתה לא בטח. כתוב, ושמתם את דבריהם, שמתם, שמתם, זה שם חיים. הם באים, שומעים תורה עכשיו. כמה חוזרים בתשופה, כמה מתחזקים. יום אחד, תקשיבו טוב, כמה זה מכאיב לי את הלב. יום אחד ביקשו לבוא לדבר ברמת גן, רחוב הגלגל. לנוער, ילדים מגיל 17 ומעלה עד 19. אוקיי, אני מגיע, וזה היה בדיוק בתקופה הזאת, לפני חג שבועות, זה היה מוצא שבת, ואני רואה איזה 70-80 חבר'ה. שבתי איתם, אמרתי להם, תגידו לי, חברים, אתם יודעים מה זה... מה זה ל"ג בעומר? אמרו לי, כן, בדורות. אמרו לי, יפה, בדורות. למה עושים בדורות בל"ג בעומר? אף אחד לא הייתה לו תשובה. אז אחד דברים את היד, אמרתי, השתבח שמו לעד, אחד יודע. כן? אומר לי, לשרוף את העצים המיותרים בארץ ישראל. יפה, קרן קיימת נהיינו. חזק וברוך. אמרתי לו, לא. אמרתי להם, מי יודע מי נפטר בחג בל"ג בעומר? מה, מישהו מת? לא ידענו. מישהו יודע איזה רב זה היה? אחד הרים את היד, אומר לי, רש"י? אמרתי לו, לא. אמרתי להם, רבי שמעון ברוך הוא, אמרו לי, מי זה? אני בוכה. זה לא מצחיק, אני בוכה. אמרתי להם, איזה חג מתקרב? אמרו לי, שבועות. אמרתי, השתבח שמו לעד, אתם יודעים. מה קיבלנו בחג שבועות? מה, קיבלנו משהו? מה קיבלנו? אחד הרים את היד, אומר לי, את המדינה. לא, נשמע. מה קיבלנו? לא יודע, אף אחד לא אמר לי שקיבלנו משהו. הם לא יודעים מה הם קיבלו. הם לא יודעים מה זה תורה. רבותיי, רב סעדיה גאון, לא זוכרים, רב סעדיה גאון או רב אמרם גאון כותב. בתוך קריאת שמע ידוע יש את כל עשרת הדיברות. אומר, איפה כתוב בעשרת הדיברות לא תרצח? איפה? תשמעו מה הוא עונה. אומר, ושיננתם לבניך. שיננתם זה שנון, זה חץ, זה חרב. מי שלא מלבד את בנו תורה, כאילו הרגו. שמעתם? זה מילים שלו, לא שלי. מטורף! ילד יהודי לא יודע מה זה חג שבועות. מה זה החג הזה? שופכים מים. מה קיבלנו? אני אומר להם, קיבלנו תורה. קיבלנו תורה? איפה זה היה? שום מושג, התחלתי להסביר להם לבכות. רבותיי, יש לי בת אחות. בת אחותי גרה במזכרת בתיה. שתי הבנות של אחותי היו חילוניות, גמורות, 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 בלי שום קשר ליהדות. הייתי לוקח את אחת מהן, שקוראים לה מיטל, והייתי יושב ולומד איתה ומלמד אותה ומחזק אותה, והייתה באה לשיעורים שלי ומתחזקת. ברוך השם, היום היא רבנית גדולה, נשואה לאברך, פעילי פלאות. רבותיי, היא אמרה לי, אני הייתי עובדת בתור מלצרית, בתוך מסעדה במזכרת בתיה. אומרת, יום אחד באו הערבים, והם יושבים על השולחן ומדברים, ומתווכחים ביניהם על הקוראן. וזה אומר בכור, וזה אומר בכור. ואני המלצרית באה ואומרת להם, מה אתם מבלבלים את המוח? טק, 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 טק. ערבי? שואלתם ערבייה, אומרת, לא יהודיה. מאיפה את יודעת? אומרת, עשיתי על זה בגרות. היא מספרת לי שבבית ספר הם היו לומדים בשבוע, 12 שעות בשבוע שבועיות קוראן, שעה תנ"ך. אולי אנחנו נמצאים באוניברסיטת הנג'אח? לא. חברים, ארץ ישראל. הנוער שלנו צריך לדעת מה זה ערבים, כי אם תהיה בממשלה, תדע לתת להם 200 מיליון, 300 מיליון. אתה חייב לדעת ערבית, אתה חייב להיות מעודכן, מה, אתה לא נורמלי? אתם מבינים איפה אנחנו חיים? אם לומדים משהו של דת בבית ספר, זו הדתה. תגיד לי, איפה אני נמצא? אני באוגנדה או בארץ ישראל? לא הבנתי. מה זה השטויות הללו? בגן מלמדים ילדים בגנים שיש אבא ואבא ואמא ואמא? מגיל קטן מכניסים להם את הרעל הזה של מצעד הגאווה, אתם מקבלים את השטויות הללו? איך אדם יכול להפקיד את האוצר היקר לו מכל בידיים של רשעים כאלה? אני משתגע, אני לא מצליח להבין, אני מתמודד אחר כך עם הנוער הזה. אני מתמודד עם אלה שאחר כך רוצים להתאבד. אני צריך לשבת להסביר להם מה זה תורה.
אני יושב היום בישיבה עם בחורים שהיו רוצחים, מטורפים, עם תיקים במשטרה. תראו את המזה האברכים, היום אתם לא תאמינו שיש דברים כאלה. אין דברים כאלה. איזה ידע בשולחן ארוך. היום עשיתי להם מבחן, רבותיי, אתם לא מאמינים? כולם מוציאים 100, לא להאמין. איזה ידע בראשונים ובאחרונים. והיו מסתובבים ברחובות, היו הולכים ושוברים מסיבות מכות רצח, שוברים בקבוקים. תגידו לי אתם, אני רוצה לדעת איפה אני מונח, אני בארץ ישראל, על הזה המדינה התפללנו, זה הרגעים שלנו. לא, זה ממש לא אמיתי מה שקורה כאן. וזו רבותיי, ואנחנו לא מבינים, לפרשת שבוע שלנו קראנו, פרשת בחוקותיי, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ויעץ השדה ייתן פריו, וישיג לכם דיש את בציר, ובציר ישיג את זרע, ואכלתם לחמכם, תראו כמה הבטחות. ואם לא תשמעו לי, ואם את משפטיי תגען נפשכם, מה הולך כאן? אתם יודעים מה כתוב בהמשך? אחד הכללות, ורדו בכם שונאיכם. אני אומר את זה בלשון נסתר, ורדו בהם שונאיהם. אני עומד מול ציבור, מי שלא יודע, זו ההלכה. רבותיי, רש"י אומר בכם, מכם יהיו השונאים שלכם, מתוככם. אנחנו לא רואים את זה היום? לא רואים את זה היום בעיניים, רבותיי, שמי שרודה בנו זה כביכול אנשים שאנחנו הלכנו ושמנו להם פתק. וגנבו את דעת הקהל כמו אבשלום, ויגנוב אבשלום את לב ישראל. תגידו לי, אני שואל, איפה אנחנו נמצאים היום, באיזה מצב? זה לא כללה. מה זה נהיה לבד? אנשים אומרים בנט, עזוב אותך, זה לא הוא. הוא שלח אותו אלינו. מה הוא יכול למשול לבד? הגמרא אומרת אפילו רש גרגותני משמיה. אפילו הממונה על להיות ראש השואבי מים, מכריזים עליו למעלה שהוא יהיה ראש. ראש ממשלה? מה השאלה בכלל? מי המליך את בנט? הקדוש ברוך הוא. מי הוריד ביבי? הקדוש ברוך הוא. מי שם לפיד? הקדוש ברוך הוא. מי הדליק את הלפיד? גם הקדוש ברוך הוא. ומי נשרף? אנחנו! למה? בואו נעשה בדק בית. כל אחד יעשה בדיקה עצמית מה אני עשיתי. בשלי השער הגדול הזה. לא להסתכל לצדדי. אנשים בודקים את השני. כן, זה בגללו. אתם ראיתם פעם מישהו שרוצה לעשות בדיקת חמץ? איפה בודק? בבית שלו. ראיתם פעם אחד, ברוך אתה השם, אלוקינו חמישה בישיון צודה בזמן בדיקת חמץ. הולך עם הנר, פותח את הדלת, דופק את זה לשכן. מה אתה עושה? בא לבדוק את החמץ. תגיד, אתה מסתור? אתה בודק לי, תבדק אצלך, מה אתה בעד אליי? מה הולך? אני לא מבין. אני באמת לא מצליח להבין את עצמי, לא אף אחד אחר. את עצמי אינני מבין. אתם יודעים למה אני לא מבין? כי אין לי מספיק תורה. עוד טיפה תורה, עוד טיפה אור, ואתה יותר ברור. כל יום צריך לחזור בתשובה על אתמול. אתם יודעים, רב סעדיה גאון, עליו השלום, תראו מה זה גדולי עולם, תסתכלו, תראו איזה עם יש לנו. אך, איזה עם, תראו לכם שזה היו הראשים שלנו, השיבה שופטנו כבראשונה. כמה צריך להתחנן, ויועצנו כבתחילה, איזה יועצים? לא יעצה אחיתופן, והסר ממנו יגון מערך. איזה גדולי עולם היו. חותי רב סעדיה גאון, יום אחד היה הולך בדרך. אתם יודעים, בזמנם לא היה טלוויזיה ולא אינטרנט, איפה היה הדבר? היה כלום, זה ישנים של כלום. והוא הלך בדרך. וכולם יודעים בעולם מי זה רב סעדיה גאון, אבל בפנים לא מכירים אותו. אז הוא הגיע לאיזה עיר רחוקה, והוא ביקש מאיזה בעל הבית, אם הוא יכול להתארח אצלו. אמר לו, בשמחה, אדוני, בבקשה. הוא לא יודע שזה רב סעדיה גאון. הרח אותו אצלו בבית, באמת כיבד אותו. הלך והכין לו ארוחה חמה, נתן לו מרק, נתן לו לחם, נתן לו לשתות תה, קפה, עוגיות, סידר אותו. סידר לו מיטה, שם לו כלי לנטילת ידיים, הכל כמו שצריך, שם לו מצעים, שם לו קרית, שם לו הכל. בבוקר, הוא הולך עם הרב, הוא הולך איתו, הוא לא יודע שזה רב, הוא אומר, בוא, אתה בא איתי לבית הכנסת, הוא אומר לו, ודאי. הוא יוצא איתו לבית הכנסת. הם מתפללים, רבותיי, ואחד המתפללים קולט, זה רב סעדיה גאון, אימאלה. ודאי, זה רעידת אדמה. זה כמו שהיום אתה רואה פה, את מרן הרב עובדיה. וואו! רבותיי, מה הוא עשה? הוא אמר לאנשים, אתם יודעים מי זה פה? כולם שמעו, מה? רב סעדיה גאון? האיש הזה הולך, אחרי התפילה, הרב איתו, הוא מסתובב אחורה, מי זה כל האנשים האלה? מה זה, חבר מביא חברים? שואלת, מי הביא לי? עולה לי! כשהוא הסתובב, מישהו ניגש אליו, אומר לו, תגיד לי, בחור, אתה יודע מי נמצא אצלך? יהודי, הרחתי אותו.
יהודי, זה רב סעדיה גאון. איך שהוא גמר את המילה רב סעדיה גאון, זה נפל לרצפה, התעלף. שפכו עליו מים, העירו אותו, התעורר אותו, המתעלף. מה יש לך, בן אדם? כבוד הרב, חילה, סליחה, תמחל לי. תמחל לך על מה? מה עשית? מה אתה לא טוב? אשריך, הרחת אותי, אתה זהב. אמר לו, לא, כבוד הרב, הרחתי אותך כמו בן אדם פשוט, אם הייתי יודע מי זה רב סעדיה גאון, אתה יודע מה הייתי עושה? הרב, תמחל לי. אמר לו, מחול לך, מה אתה רוצה? הכל בסדר. רב סעדיה גאון אומר, הלכתי הביתה וכל הדרך אני בוכה. אני הולך ובוכה, אני הולך ובוכה. למה? אני עכשיו מבין שאתמול עבדתי את השם כמו שהכרתי אותו אתמול. אבל היום אני מכיר אותו יותר, אז אני בוכה שעבדתי אותו אתמול, כי לא הכרתי אותו מספיק. ומחר, הוא אומר, בכיתי על אתמול. הוא אומר, כל החיים שלי הייתי בוכה מאותו יום, על אתמול עבדתי את השם כי לא הכרתי אותו כמו היום, אז עבדתי אותו פחות. אתם מבינים מה זה גדולי עולם? תראו איפה המחשבה שלהם הייתה מונחת. כמה אנחנו צריכים להתחזק. רבותיי, עברנו קורונה. אתם יודעים, אנחנו עובדים כאלה צרות, ואני אומר לכם, רבותיי, הגענו למצב שאנחנו, זהו, הפכנו להיות זומבי. בלי מכה. אתם יודעים, מה שהיה בבני ברק, שרצחו שם אנשים, זה נראה לאנשים כבר לפני 300 שנה. רבותיי, זה היה עכשיו. מה שהיה באלעד, עבר זמן. חברים, הפכנו להיות ממש סק אגרוף. ואף אחד לא עוצר לחשוב, ולא תלכו עם מי קרי, פרשת שבוע. אנחנו התרגלנו, בסדר, נקרא, לא יהיה, יהיה טוב. מה זה יהיה טוב? מאיפה יהיה טוב? הרמב״ם כותב, זו דרך אכזריות. צריכים לחזור בתשובה, היה קורונה. תוררנו? אולי קצת. אני שואל, בתוך בית הכנסת, האם אנחנו יודעים להתנהל? האם שומרים על לא לדבר באמצע תפילה, שאני לא מדבר על זה, ירחם השם, ירחם השם. באמצע תפילה יש אנשים, אני רואה אותם מדברים בין, בפסוקי דזמרה, איך אתה מדבר, איך אתה מדבר? בן ברוך שאמר להשתבח, ריבונו של העולם, זה אסור. לא, אמרתי לא, מה אכפת לי מה אמרת לו? לא, אני גבאי, מה לגבי שלחות אחרות? משה, חבוד, מי יתיר לך להגיד את זה? עשה לו, מי יתיר לך להידבר? מדברים אחרי ברכו, באמצע, אני רואה אנשים באמצע ברכות קריאת שמה מדברים. בואי, זה לא אמיתי. זה לא יכול להיות. בחזרת השץ. מרן כותב בשולחן ערוך, מי שמדבר באמצע חזרת השץ, גוערין בו וגדול עוונו מנסו. אתם יודעים על מי נאמר גדול עוונו מנסו? על קין שהרג את אבל. אתם יודעים, אף מקום לא תראה את מרן מתבטא בלשון הזאת. מה קורה? רבותיי, אנחנו צריכים לדעת בית השם, לשמור על הקדושה, לא זרקו אותנו מספיק זמן החוצה. אם לא נפשפש במעשים שלנו, אני לא מבין, מה יהיה הסוף? אנחנו חוטפים סתירה וממשיכים, אנחנו חוטפים... בואו נעצור את המרוץ הדמים הזה, בואו נעצור, מה יהיה? זה ממש, רבותיי, נורא והיום. אי אפשר להמשיך במרוץ הזה, כאילו לא קרה כלום. קרה, גם קרה, וקרו דברים נוראים. רבותיי, אני הייתי בבית של שני הנרצחים באלעד, נשרף לי הנשמה. אתה רואה יתומים, קטנים, אתה רואה אלמנה, שבורים לחתיכות. בני עוולה באו ונתנו להם גרזנים בראש. מה הולך כאן? מה, זה נהיה לבד? מישהו יכול לעשות משהו לבד בלי רצון של הקדוש ברוך הוא? אבל אשמים אנחנו. אם לא יהיה לנו עיניים פתוחות להתחיל להתבונן קצת לצדדים ובאמת להבין את העולם הזה ולהבין שהעולם הזה לא, לא ממשיך אלא נגמר יום אחד ויום אחד צריך לבוא מפני המלך ולדבר איתו והוא ישאל אותנו את כל השאלות הכי קשות שיכולות להיות. אחת השאלות שישאלו את האדם זה קבעת העיתים לתורה. האם אני קובע העיתים לתורה או לא? שאלה, שאלה שישאלו את כל אחד מאיתנו. מי רוצה ליפול בשאלה הראשונה? על השאלה הראשונה יצאת שמחה איקס. למה? אתם יודעים, רבי חיים קניבסקי עליו השנות. גדול שבגדולים, ענק שבענקים. היה בדור שלה. הגיע אליו יהודי אחד ואומר לו, רבי, הוא סיפר לו שיש לו בעיות כאלה וכאלה וכאלה וכאלה. הרב, מה עושים? אמר לו הרב, תקבע עיתים לתורה. זה צועק. כבוד הרב, עכשיו הוא חושב שבגלל שהרב כנראה עם עיניים סגורות הוא לא רואה. אני אברך. תקבע עיתים לתורה, צריך להגיד שהוא עובד. הרב חוזר. תקבע עיתים לתורה. כנראה הרב לא שומע. הרב, אני אברך. תקבע עיתים לתורה. עוד פעם, הרב, אני אברך. שמעתי שאתה אברך. אברך לא צריך לקבוע עיתים לתורה. תקבע עיתים לתורה. אומר לו, אני לא מבין. אומר לו, אז תבין, אני אגיד לך מה.
אברך, זה לא קביעת עתים לתורה. למה יכול להיות שיש לך פן הזמן, אם יש לך פה? צריך להיות לך זמן שאתה לומד בו, גם אם זה שבת וגם אם זה כיפור, ולא יודע מה יתהפך העולם, אתה לא מזיז את הזמן הזה, אפילו 5 דקות ביום. אבל אתה, אני שואל, כל אחד מפה 5 דקות לפני השינה, כבר לך מסמרות, 5 דקות. אתה יושן ב-11, 5 ל-11, אני לומד 5 דקות. אל תיקח שעה, אתה לא תעמוד בזה. קבלות גדולות לא שוות גרוש. 5 דקות. 5 דקות, אני רוצה ללמוד. כך תלמד מצידי נביאים כתובים. אתם כמה אנשים לא יודעים בנביא מילה? מילה, אין להם שום מושג. אתה אומר לו שמות מהנביא? מי זה היה אביה? מי, אביבה? לא, אביה. אביה. וואלה, לא יודע. ואביהם? יש גם אביה וגם אביה. תלמד, אה? אם לא תלמד, לא תדע, אני מבטיח לך, לא תדע. אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד. אדם אומר, אני רוצה לדעת הלכות. איך תדע? תישן, ויבוא לך מלאך בלילה, ויספר לך סיפורים? תורה צריכה עמל. לא תלמד הלכות, רבותיי, אני בכל שיעור שנותן, כל שיעור שנותן. לא משנה איפה, לפני זה נותן שיעור הלכה. קודם כל הלכה. איך יכול להיות, רבותיי, יהודי רוצה לדעת הלכות שבת, לדעת איך לשמור שבת, והוא לא יודע הלכות שבת. הוא לא יודע מה זה סוחט, הוא לא יודע מה זה מלבן, הוא לא יודע מה זה לש, הוא לא יודע מה זה מה... הוא לא יודע כלום! איך אתה יכול לשמור שבת אם אתה לא יודע הלכות שבת? כל הגדולים כתבו, מי שלא לומד הלכות שבת מובטח לו שיחלל שבת. יש כאלה שאצלהם השבת נגמרת ב... אני לא מדליק אש, אני לא מדליק אור, אני לא עושה אוטו, אני לא מדליק טלפון. זהו, נגמר השבת. איפה כל ההלכות שמסביב? כל כך הרבה הררים את אלוהים בסערה. לא תלמד, לא תדע. ואני אומר לכם, יש אנשים הולכים לדף יומי. אח שלי, דף יומי זה יפה מאוד. זה דבר גדול. אבל עם כל הכבוד לדף היומי, אתה לומד דף יומי ואתה לא יודע הלכות? אין לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא דלת אמות של הלכה בלבד. מרן הרב עובדיה פוסק בהליכות עולם חלק ח', כותב הרב. מי שיש לו 3 שעות ביום ללמוד, חייב ללמוד רק הלכה. ואם לומד גמרא, לא יוצא ידי חובת תלמוד תורה. נקודה. אז מה? אז לא נדע הלכה? איך תדע מה לעשות? הוא נתקע באמצע תפילה, הוא לא יודע מה לעשות. מה עושים? הוא לא יודע. מה הדין פה, מה הדין שם, חוזר או לא חוזר. יאללה, נחזור, מה יכול להיות? מה זה נחזור, מה יכול להיות? לברך או לא לברך? בסדר, יאללה, לברך את השם. מה זה, דורה, לברך את השם? הלו, לא תישא שם השם אלוקיך לשווא, זה ברכה שאינה צריכה. מרן אומר, מי שברך ברכה שאינה צריכה, הרי זה כנשבע לשווא ולשקר, ואין עונים אחריו אמן. זה מטורף! לא תלמד הלכות ברכות, אתם יודעים כמה הלכות יש בברכות, כמה הלכות יש בנטילת ידיים, כמה הלכות יש בשבת, כמה הלכות נידה חמורים. אנשים אומרים, אני שומר טהרת משפחה. אוקיי, אתה יודע הלכות? אני יודע הלכות, אתה יודע. מה אני יודע? אני לא יודע כלום. למדת? אתה יודע מה מותר ומה אסור? לא יודע. אז אתה בבעיה. אוי, מה אני אגיד לכם? אני רוצה להגיד כל כך הרבה דברים, אבל אין לנו זמן, הזמן שלנו עף. ואני באמת כל כך רוצה שכולנו נתחזק, כל כך אני נחשף לזה. אני כל כך רוצה שעם ישראל יכיר את האבא האהוב הזה, הטוב הזה. אנשים רואים את הקדוש ברוך הוא כמו איזה אחד עומד עם מקל, רק מחכה לחלע אותה. תפסיק. רחמיו על כל מעשיו. מלא רחמים הוא. טוב ומטיב, טוב לרעים ולטובים. הוא מתק כלפי חסד. אותה השם יתברך הוא טוב, אין סופי שאי אפשר לתאר אותו. הוא אוהב אותנו אהבה שאי אפשר לתאר. אדם חושב שהוא אוהב את הבן שלו, האהבה שלך לבן שלך היא אפילו לא פרומיל מהאהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב את הבן אדם הכי רע ורחוק בעם ישראל. איך אמר רבי לוי יצחק מברדיצ'ב עליו השלום? הלוואי שנזכה לאהוב את היהודי הצדיק הגדול ביותר כמו שהקדוש ברוך הוא אוהב את הרשע הגדול ביותר בעם ישראל. וואה. אהבה גדולה יש לקדוש ברוך הוא אלינו, אבל צריכים לנצל אותה לכיוון טוב. אני רוצה לומר לכם, אחים ואחיות יקרים, מה שהלב חושק, הפנה יושק. אני רוצה להגיד עוד, ואני רוצה לחזק עוד, ואני רוצה להמשיך. אבל השעון שלנו רץ, ומה שאני אומר זה דבר אחד. מי שיהיה גיבור, אתם יודעים, כתוב בפסוק, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. אז מישהו אמר פעם, שכאלה כל אחד עכשיו יושב פה, הוא מרגיש חזק, אבל שתולים בבית השם, בחצרות אלוקינו, יוצאים לחצר, יפריחו, הכל עף, פרח. מה? היה דברים חזקים. ומה לקחת עם זה? קחו עמכם דברים, לך עם זה הביתה, קבל החלטה, אני קיבלתי בשיעור הזה 5 דקות, אתם יודעים איזה עילוי נשמה זה לאימא הזו? אין יותר מזה. אם כל אחד ייקח פה 5 דקות מהשיעור הזה, 5 דקות. אשתך יושבת פה, תלמד איתה 5 דקות, זה יעשה לך גם שלום בית גדול, אנשים לא מבינים מה זה ללמוד עם האישה, 5 דקות. מה שאתה רוצה, תלמד איתה פרקי אבות מצידי, תלמד, דברים קלים שכאלה לומדים עם האישה, בואי בבא קמה.
בבא קמא. לא יודעת מה זה בבא ומה זה קמא. מה אתה משגע על התמח? אתה בקושי יודע מה אתה רוצה. מה אתה רוצה ממנה? אני יודע, הלכות פשוטות, הלכות הנהגת הבוקר, נטילת ידיים שקמים מהמיטה, מה צריך לעשות, מה מותר, מה אסור, האם ברכה סמוכה לחברתה אלוקי נשמה או לא, צריך להסמיך, לא... תלמד את כל הדינים האלה איתה. מה הייתה קצת הלכות הפרשת חלה? מה הדינים? מתי צריך להפריש חלה? מהו השיעור של הפרשת חלה? מה נעשה? מה קורה אם בן אדם עשה הפרשת חלה וזה התערבב לו אחר כך בבצק? האישה הוציאה את זה והילד לקח והרבב את זה בתוך הבצק. מותר לאכול או אסור לאכול? שאלת המילנו, מה אתה אומר? אני לא יודע. נראה לי אני אוציא אחר כך. לא אח שלי, זה לא יעזור. זה לא שווה כלום. זה הכל מדומה. מה עושים? לא יודע. אם לא נלמד, איך נדע? אתם יודעים מה הלכה אומרת? לך לרב, אתה צריך להישאל על זה שהרב יתיר לך את הנדר של החלה, ואז תוכל להפריש. אבל ממה שיש בפנים, אם תוציא, לא שווה, כי זה בפנים, אתה לא יודע איפה זה. אם לא נלמד איך נדע, אני לא מבין. רבותיי, אם אין הלכות, אין שום תזוזה בעולם הזה, שום תזוזה. כל ההתקדמות של האדם, הליכות עולם, לא אל תקראו הליכות אלא הלכות, מה שמוליך את האדם בעולם הבא זה ההלכה שהוא למד. אין לקדוש ברוך הוא בעולמו לדעת דמות של הלכה בלבד. שכל אחד ואחד מאיתנו ידע. צריכים להתחזק מאוד מאוד בלימוד ההלכה, בלימודים הללו, ובעזרת השם לדעת את הדינים ולקיים אותם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים כל דברי תלמודך ותורתך באהבה. יהי רצון שהדברים שאמרנו, יהיה נשמתה של המנוחה רבקה בת סבטלנה, סולטנה, שם ישראל שברוח השם דין יחנה בגן עדן, תהיה נשמתה צפה בצרור החיים, תעמוד בתפילה מלמעלה על כל כלל ישראל, על המשפחה כולה, של כל הקהל הקדוש הזה שבאו באמת להתחזק, שהשם ייתן לכולכם משאלות לבכם לטובה ולברכה, כל אשר תעשו תצליחו, זיווגים מגונים, זה הקדוש ברוך הוא, הפרנסה בשפע, בריאות, רפואה, חיים טובים ומאושרים, בעיקר שהשם ייתן בינינו אהבה ואחווה בשלום ורעות. לתקן את הקלקול של הקלקול הגדול הזה של מותם של תלמידי רבי עקיבא, לתקן את זה. נועב אחד את השני, גם את השונה, גם את זה שלא כל כך מסכים איתנו. מותר לנו לא להיות תמימי דעים, אבל זה לא אומר שצריך חלילה לשנוא.